ימי פורים הקדושים והנפלאים מתקרבים. חז"ל תקנו לנו מצווה והנהגה ערב פורים, לתת מחצית השקל. מחצית השקל מוערך 26 שקל. עמותת קהל תרוג פונה מקרב הלב, מעומק הלב, אנחנו פונים אל הציבור ומבקשים שיעזרו לנו להמשיך את הפעילות שלנו. אנחנו עושים השתדלות במסירות נפש מאוד גדולה, כל העובדים בעמותת קהל תרוג. אנחנו מבקשים שכל אחד שמתכוון ורוצה לתת את ה-26 שקל, שיפנה את זה לעמותת קהל תרוג, ואנחנו מודים לכולם על המאמץ ועל ההשתדלות.